זה לא מובן מאליו, מישהו יגיד זה מובן מאליו, טוב, אז עליו המדנטי מזה משולש, מרובע, גם מכירים. אז יש לנו שלוש מצוות בתורה, בקשר לאבא, יש לנו ואהבת את השם אלוקיך וכל לבביך וכל נפשך וכל נפשך, לאהוב את השם, יש ואהבת לרעך כמוך, כן? ויהיה ואהבת את הגר. שלוש מצוות בקשר לאבא, אז כבר יכולים להגיד משהו, שזה לא משהו ספונטני. אם יהיה ציווי, אם השם מצווה אותנו לאהוב, זה משהו שתלוי בנו. אם לא היה תלוי בנו, לא יכול לצוות. אז זה לא, אם אני אוהב או לא אוהב, אם אני לא אוהב, לא אוהב. צריך לעשות משהו כדי לאהוב. אז למשל, לאהוב את הגר, כן? זה לא שאני צריך לתת לו נשיקות וחיבוקים, לא. אלא, לאהוב את הגר, יש לו צרכים, קורא, רב, או הוא בא ממדינה אחרת, לא יודע, אז אנחנו דואגים עליו ונותנים לו מה שהוא צריך. אז פה רואים שבאהבת את הגר זה בקשר למעשה, למשהו שאנחנו צריכים להבין אותו, או מה צריך, ולעשות משהו. אז זה אהבה. אהבה זה משהו שבונים, כן? זה לא משהו רק הרגשה, זה משהו שעושים. אז למשל, נגיד, כן? יש בעל ואישה, כן? אז הם התחתנו כמה שנים, אז הוא הלך לעבודה, עבד קשה, אז מה הוא רוצה? לחזור הביתה, וטוב, כבר לנוח, לשבת בספה, למשל. טוב, ואישה אולי גם היא עבדה קשה עם הילדים או עם עבודה, אז אולי היא חושבת לצאת, לטייל. הוא חושב לחזור הביתה ולנוח, והיא חושבת אולי לצאת, אז פה יהיה קושי, נכון? כל אחד חושב על עצמו. אז מה העניין של אהבה? אהבה זה לא לחשוב עליי, זה לחשוב על השני. קודם כל לשים את השני ראשון, ואחר כך את האני. אם אני חושב על השני, אז אני אחשוב מה עבר על היום, מה היא רוצה, מה היא צריכה. אז עכשיו, אתם מבינים אחרים, נכון? שאם היא חושבת עליו אותו דבר, אז לא יודע מה יהיה בסוף, אם יוצאים או לא יוצאים. אבל אין משהו יותר רומנטי משמישהו חשב עליו, לא? כן, נורד, זה עניין, זה לאהבה. וחושבים על השני ועושים כל מה שאפשר לעשות. ופעם שמענו הרב ביטון, איזה משל, הוא אומר ככה, משל, מכספומט, כן? אז טוב, היום אני לא יודע יותר כרטיס אשראי, כבר לא יודע אם משתמשים כל כך כספומט, אבל מוציאים כסף, נכון? אז מוציאים 100 שקל, 200, 500, כמה אפשר להוציא? אפשר להוציא אם יש כסף בחשבון, לא? אם יש כסף, תמיד אפשר להוציא, אבל נגיד, לא, קצת יותר מדי, טוב, אבל זה לא עד אינסוף. ותמיד צריך שיהיה כסף בחשבון. אז מה הדוגמה אומר? שבחיים שלנו, איש ואישה, זה נגיד, צריך להפקיד, צריך להפקיד כדי שיהיה. אז מה זה להוציא כסף? להוציא כסף זה טעויות. אין בן אדם שלא עושה טעות, נכון? אז כל אחד טועה, לפעמים בא, משורק, לא שם לב, אבל זה מוציא. עכשיו, זה חלק מהחיים. אבל אם אנחנו מפקידים, אנחנו מה צריכים לדאוג על זה? אז להפקיד הרבה, כדי שאם יש בעיה שהוצאתי, אבל נשאר. אז מה זה... לטעות או להוציא. להוציא זה לא לחשוב עליה, לא להקשיב, לא, שלא יהיה לי אמפתיה, זה הפסד, זה לא טוב. אז מה זה להפקיד? להפקיד, שחושב כל הזמן עליה, ואני חושב מה היא צריכה, ואני מנסה לעשות ולתת לה מה הצרכים שלה, וכל מה שזה חיובי של לתת. עכשיו, אם אנחנו נתנו הוצאות, תמיד תהיה טעויות בחיים, אז תמיד מוציאים. אבל אם הפקדתי הרבה, אם אני שמתי הרבה כסף, שמה, טוב, ברוך השם. אז אני צריכים לחשוב מה זה לאהבת, מה זה לאהבה. אתה רעך כמוך, כמובן. אני חושב עליי, שכחתי להגיד משהו חשוב שלאהוב זה לחשוב על השני. לא אמרתי, אבל זה לחשוב על השני ואחר כך לדאוג על מה שהיא צריכה ולתת. אבל העיקר באהבה זה שככל שאני חושב יותר עליה, זה אומר שאני אוהב אותה.
כן? איך אומר הרמב"ם הלכות תשובה, אז איך, אם אנחנו צריכים לנדוד, מה זה האבא אומר, מתי הוא חושב עליה? הוא שוכח שהוא הולך לישון, שהוא קם, שהוא הולך לעבודה. כל פעם, הוא אומר, באהבת השם, כל פעם חושבים על השם. אבל הוא מביא דוגמה של איש ואשתו. כאילו זה להיות מאוהב, זה כמו, כן? לחשוב על השני כל הזמן. אז אני מאחל ליוסף ואוריה שתמיד יהיה אהבה כזאת, אהבת אמיתית, כמו שהיהדות אומרת לנו, לחשוב על השני, ואני רואה את זה כל יום, אני רואה, אני מגיל אותם, ורואים שכל אחד חושב על השני ודואג על השני, וכל פעם ש... כן, אחד מגיע בית, ממש שמחים. אני רואה את אוריה ויוסף, אז טוב, שיהיה תמיד אהבה כזאת, ו... תמיד. אז מאה וזה.